נמשיך בהלכות החשובות של פריטת צ'קים. בן אדם שנכנס לחלפן והוא נותן לו צ'ק מזומן, ואנחנו כבר יודעים שבצ'ק מזומן יש הלוואה, אבל יש את העבודה שעובד סביב הצ'ק ולהביא את המזומנים, שלצורך הדוגמה שאחוז זה מקובל לשלם, וזה משלמים גם כשהם בכלל הלוואה, ולכן במקרה שגם ישנו הלוואה מותר לשלם את אותו אחוז. זאת אומרת, גם אם החלפן אומר ללקוח, אני רוצה להפקיד את הצ'ק רק כשנראה את הכסף אצלי בחשבון, אני אתן לך את המזומנים, גם אז הוא ייקח אחוז, זאת אומרת, אז אין הלוואה, כי הוא לא נותן לו את הכסף לפני זה, בכל זאת הוא לוקח אחוז. ולכן גם אם במקום הוא נותן לך את המזומנים, שישנו הלוואה, מותר לו לקחת ממך את אותו אחוז. מה קורה? בן אדם שנכנס לחלפן, ויש לו סכום צ'ק גדול, והחלפן לוקח כל פעם אחוז. אז ולכן אומר הלקוח לחלפן, תשמע, יש לי פה לצורך הדוגמה צ'ק של 80,000 שקלים, וזה באמת סיפור שהיה בפועל, ואני לא רוצה עכשיו לקבל ממך את המזומנים, כי אני נוסע לחוץ לארץ ואני לא רוצה להחזיק אצלי בבית כזה סכום כסף גדול. לכן אני מבקש ממך, אני נותן לך עכשיו את הצ'ק, ואני אחזור מחוץ לארץ בעוד 3 שבועות, בעוד חודש, אז אני אבוא לקחת את המזומנים. אותו חלפן מסכים, והוא לוקח ממנו עמלה רק של 0.5%. האם יש פה איזושהי בעיה של ריבית או לא? אחד אומר, איזה ריבית? אתה צריך להיות שמח שהחלפן לוקח פחות. אם לוקח פחות, זה לא ריבית. אבל זה לא נכון. כי יש פה הלוואה, מי נותן פה הלוואה למי במקרה הזה? בעל הצ'ק שהגיע לחלפן ונתן לו צ'ק של 80,000 שקלים, כאשר הכסף ייכנס לחשבון של החלפן ועדיין זה יהיה מונח שם 3 שבועות, כי רק אז הוא יגיע לקחת את הכסף, אז יש פה הלוואה הפוכה, יש הלוואה מבעל הצ'ק לחלפנות. ואותו חלפן מקפיד כל פעם לקחת את האחוז שלו, גם אם מדובר בסכום כסף קטן, גם אם מדובר בסכום כסף גדול, הוא כל פעם לוקח עבור הפריטה אחוז. למה פה הוא מוכן לרדת ל0.5%? מה התשובה? היות שהוא מקבל הלוואה מבעל הצ'ק, ולכן הוא מוכן להוזיל לו את העמלה שלוקח מכל אחד. אז יש פה בעיה של ריבית. אומרת המשנה, שבן אדם נותן הלוואה לשני, אסור שאותו הלווה יזכיר את הבית שלו, או את עצמו לעשות עבודות במחיר יותר זול, לא יזכיר לו בפוחס. פה זה מה שהוא עושה. הוא עושה עבודה שהוא שווה אחוז, וזה לוקח מכל האנשים, בכל גודלי צ'קים, ופה למעשה, בשביל הלוואה שהוא מקבל מבעל הצ'ק, 3 שבועות, חודש ימים, אז הוא בעצם עובד בשבילו פחות מהמחיר, רק 0.5% הוא לוקח, ודאי זה ריבית. אז ולכן, צריך לקחת אותו סכום שהוא לוקח. מה כן? ישנם חלפנים שבסכום כסף גדול של 100,000 שקלים, הוא ייקח פחות. היום זה פחות שכיח, כי כמה שהצ'ק יותר גדול, יותר קשה לעבוד איתו. אבל למשל, אם יש כן חלפן, שאומר, אני לוקח כל פעם אחוז, זה בצ'קים עד 10,000 שקלים. מעל 10,000 שקלים, אני לוקח רק 3/4%. כי זה פחות עבודה, כי אני כבר עובד עם אותו בן אדם וכדומה, גם בסכום גדול, רוצה למשוך אליי קליינטים, אז אני עושה את זה. אז זה בעיה של ריבית? לא. כי הוא לא נותן את זה עבור הלוואה שיש או שאין. הוא נותן את זה כי הוא לוקח פחות עבור עבודה שלו, או באמת יש לו פחות עבודה, או שהוא לקח פחות עבודה, ללא קשר להלוואה. גם אם אתה תבוא ותגיד לו, אני נותן לך את הצ'ק, ואומר החלפן, אני רוצה לראות שהצ'ק הופך להיות מזומן אצלי בחשבון, ורק אז אני משחרר לך כסף, גם אז יהיה במצב שהוא ייקח ממך את ה3/4%, כי הוא עושה לך יותר זול כי זה צ'ק גדול, וגם אם הוא אומר לך, קח את הכסף במקום, ואני אחרי זה אפקיד את הצ'ק, גם הוא ייקח ממך אותו הנחה עבור גודל הצ'ק, אז זה לא קשור לבעיה של ריבית. אבל אם הוא לא נותן לך הנחה, או הפוך, לוקח ממך יותר, עבור הקדמה ואיחור בתשלום של הצ'ק, כן, זה הופך להיות בעיה של ריבית. לשאלות בהלכות ריבית, מהשעה 8 בבוקר עד השעה 1 בלילה, בקו ישיר 02-501-5920.